לפתוח תנ"ך. שמואל ב', פרק א'. אחי ורעי בני הישיבה הקדושה. אני רוצה להמשיך את הדברים שאמר רב אייל על המציאות של ההתגלות ביום הזה של הנקודת היחידה. אגב, מתי זה נקלט לי, הנקודה הזאת שאתה רואה את החיילים לפני שהם יוצאים לקרב, אתה פשוט רואה את זה בחוש. אתה רואה את החיילים, אתה רואה את הכל על הפנים שלהם. זה רואים לחלוטין, הם לגמרי במקום אחר. הם משליחים את כל הצדדים הפרטיים שלהם, והם חדורים בהגנה על כלל ישראל, על עם ישראל. באותו רגע שאתה רואה חיילים עומדים בגבול עזה, זה בכלל לא משנה אם הם גרים בסדרות או גרים בקריית שמונה. כשאתה רואה חיילים בגבול קריית שמונה, אתה רואה בכלל לא חייב לפני הם גרים בקריית שמונה או בסדרות. כי באותו רגע הם כולם פועלים בשם כלל ישראל. ואני חושב שזה אולי מה שכתוב בקינה של דוד על שאול ויונתן. אם יש לכם תנ"ך פתוח, זה שמואל ב', פרק א', פסוק י"ז. חשוב להדגיש דבר שכולנו יודעים אותו. שעד רגע זה, עד רגע של הקינה הזאת, שאול ודוד הם שני צדדים, אפילו סוג של אויבים. אויבים. וגם שאול ויונתן, הם לא תמיד משדרים על גל אחד. אבל כשבא מישהו לבשר לדוד, שאול מת, הוא חושב שהוא יקבל איזשהו פרס, נכון? כולנו מכירים את הפסוקים שקודם הקינה. הוא אומר לו, מה? אתה הרגת את משיח השם? דמך על ראשך. אתה הרגת את שאול? הוא אומר, אבל שאול זה אויב שלך. כמו שאול הוא אויב שלי. מה, זה פה... זאת הקינה. בדרך כלל מתחילים את הקינה בכל התקסים בפסוק י"ט. הצבי ישראל על במותיך חלל, איך נפלו גיבורים. זה לא מתחיל פה באמת, זה מתחיל פסוק קודם, אבל... מה זה הצבי ישראל? מה פירוש צבי? במובן פה. צבי זה כבוד. צבי לכל הארצות. צביון. הצביון. כן? מה, איך נראה עם ישראל עכשיו? זה לא שאלה אני או שאול או יונתן. מה קורה? איך עם ישראל נקרא? על במותיך, חלה, זה... עם ישראל מושפל. הגבייה של שאול תלויה על חומות בית שאן. ובאמת, הפסוקים הבאים נראים לכאורה קטנוניים, אבל... בעיניים האלה הם הכי משמעותיות. אל תגידו בגת, אל תבשרו בחוצות על שקולון. זה הבעיה עכשיו. אם הם ישמחו או לא ישמחו. יש פה הרוגים, יש פה פצועים. אבל זה לא השאלה עכשיו, דוד לא מסתכל מהבחינה של הפלוני שפצוע, שזה נורא, ואלמוני שהרוג, שזה היום, והאימא שקולה ואבא שקול. יש פה חילול השם שמסוף העולם ועד סופו. כשעם ישראל נכשל, זה חילול השם, וכשעם ישראל מנצח, זה קידוש השם.
אין לך חילול השם יותר משעם ישראל בגלות. אין לך קידוש השם, קידוש השם יותר גדול כשעם ישראל מכה את אויביו שוק על ירך, כי השם אלוהיך מתהלך בקרב מחניך. כשעם ישראל נשבע, אז ארון ברית השם נשבע. כשעם ישראל מנצח, אז להשם את תשועה. לכן אומר דוד המלך, אל תגידו בגת, אל תבשרו בחוצות אשקלון, פן תשמח מנבות פלות פלישתים, פן תעלוז מנבות הרלים. זה צד אחד. צד שני, אולי תסבירו לי, אני מתקשה להבין, מה דוד מקלל את הגלבוע? מה הגלבוע השם? הרי בגלבוע, אל טל ואל מטר עליכם, ושדה תרומות, אנחנו מכירים את המקום הזה, בכביש 90, כי שם נגאל מגן גיבורים, מגן שאול בלי משיח בשמן. מה זה? מה הגלבוע השם? למה שלא יורד שם גשם? מה נראה לכם? אני מזכיר קצת את הספר בראשית, נכון? אחרי שקין מכה את הבל, נכון? מה כתוב שם? מה? ארורה האדמה. למה ארורה האדמה? מה היה שמה? מה? ארור אתה מן האדמה אשר פצתה את פה לקחת את דמי אחיך מידיך. מה? מה האדמה אשמה? קין רצח את הבל, מה? משהו פה צריך הסבר. מה הרב? מישהו יעזור לנו. מה השם הגלבוע בגלל הפלישתים? תאשים את הפלישתים, מה הגלבוע השם? למה שלא ירד שם גשם? כל זה מרשעים מפרשת, של הקדמוני. של הקדמוני. כאילו, למרות שזה נשבע לא הגיוני, אבל יש איזה סדר בעולם. אנחנו לפעמים יודעים, למשל בסיפור של דבורה, כן? הכוכבים עם סילותם נלחמו, ששיסרה ייפול. נחל קישון, נחל קדומים, גרפם. מה זאת אומרת, את אדמה יכולה לשבת בשקט? את צריכה לקום על הפלישתים ולהרוג אותם. מה, את פה צופה מן הצד? לא מצופה ככה מארץ ישראל. אמר דוד המלך, אני לא ציפיתי מכם, גלבוע. לא ככה היית אמור להתנהג. היית אמור לרעוד, לקפוץ, להוריד גשם, לא יודע מה לעשות. להביא איזה נחל, להצמיח קוצים, אתה לא יכול לשבת בשקט. יש דבר כזה, יש דוגמה לזה למשל. נו. שלא יודע אם זו דוגמה מדויקת, אבל כתוב במלחמה עם אבשלום, שהיער הפיל יותר חללים מאשר... כן. מאשר חילו דוד. כאילו, היער השתתף במלחמה, כביכול. כן. דוגמה שאומר הרב אייל, שוב, במלחמה של, על מלכות בדוד, היער משתתף במלחמה. אבל אנחנו יודעים, ארץ ישראל זה בכלל, אנחנו חיים בפשיטה של הפשיטה הזה. ששמימו עליה אויביכם, היושבים בה, שארץ ישראל נלחמת בכל מי שבא לשבת בה, שולחת את... גדודים על גדודים של יתושים, להברך מפה את אויבנו. לא נותנים להם פה להתיישב, הופכים את הארץ לביצות ולמלאריה ולקדחת, רק אל תהיו פה. ותקיא אתכם, הקיא את הארץ מקיאה, הקיאה את הגוי אשר, כמו שהיה פה בצפת. יש גם איזה מדרש שכתוב שהים שב לאיתנו, זה אומר מדרש רב, אל תקלי לאיתנו אלא לתנאו. הקדוש ברוך הוא עשה תנאי עם ים סוף, עוד יבוא יום שעם ישראל יעבור דרכך, עשה תנאי עם ארץ ישראל. כן. יש איזו התנהלות מסוימת שגם הארץ היא מתנהלת בצורה מסוימת, אבל בתנאים מסוימים. זאת אומרת, לפני, עוד בששת ימי בראשית, הקדוש ברוך הוא משביע את ים סוף,
שצריך לנוס לאחור. באמת, בבריאת העולם, אומר הרמב"ן, זה מובנה בבריאה. מובנה בבריאה שהמציאות צריכה לעזור. לא לחינם כתוב, ישמחו השמיים, תגל לארץ, ירה מהם לאות, תבל ויושב בר, נערות עמך או כף, יחד ערים ירננו. כל המציאות אמורה לפרוח בגאולה, במלכות, בישועת השם שמגיעה דרך ישועת מלכות בדוד. ושמיים לא נראו בתר אתם אחרי חורבן הבית. אז כשהורגים את שאול, אתה הגלבוע אמור לפעול, לא פעלת. זה כמו שאומרת דבורה, אור הוא מרוז, אמר מלך השם. אור הוא ארור לשביה, כי לא באו לעזרת השם, לעזרת השם בגיבורים. מרוז, יש בגמרא, פירוש, זה אומר שזה כוכב. כן? אתה כוכב, איך אתה יושב בשקט? אתה לא רואה שפה יש מלחמה? מה אתה לא עוזר? מקלים אותו, השמיטו אותו ב-400 שופרות. איך יעשת? כי כשאתה לא בא לעזרת הגיבורים, אתה לא בא לעזרת השם. שכל מי שעוזר את ישראל, עוזר את השכינה. ככה אשי מביא שם. כי לא בא לעזרת השם, איך עוזרים להשם? כשאתה צריך את העזרה שלך, הוא מניע את כל כוכבי השמיים לעזרת השם בגיבורים. כשאתה לא בא לעזור לגיבורים שנלחמים למען עם ישראל, אז אור ומרוז, אור ומרוז אמר מלך השם. אז לכן דוד ממשיך את שירת דבורה, ואומר, אתם לא יכולים לשבת בשקט, זה לא עניין פרטי שלנו, זה חילול השם שאין כדוגמתו, זה לא רק מוטל עליי, ולא רק על שאול, ולא רק על יונתן, זה על כולנו. אומר דוד, מדם חללים, מחלב גיבורים, קשת יונתן לא נסוג אחור, וחרב שאול לא תשוב ריקם. למה הוא מתכוון? אנחנו יודעים הרי ששאול הולך לקרב הזה, כשהוא יודע מה התוצאה שלו. הוא יודע שהוא הולך לשלם במחיר החיים שלו והחיים של הילדים שלו. הוא יודע. הוא יודע, והוא מוסר את נפשו. הוא אומר, אם זה תפקידי, אז אני אלך. ואני אלחם. ולמרות המציאות הלא פשוטה, יש גמרא אומרת, שכשאמר שמואל שאול, ערב קודם, מחר אתה ובניך עמי, אמר רבי יוחנן, עמי במחיצתי. מחיצתו של שמואל, שאול, ברגע הזה, זה מה שאומרים לו? אתה ובניך עמי הפשט, בעולם הבא. אמר לו, לא רק בעולם הבא, אלא באותה מחיצה. שאול, אחרי כל מה שקרה, במחיצה של שאול, ששמואל שקול כנגד משה ואהרון, זה המחיר של מסירות נפש. זה המחיר של מסירות נפש. אומר דוד בקינה, שאול ונתן, הנאהבים והנעימים, בחייהם ובמותם לא נפרדו, מנשרים קלו מהרעות גברו. צריך לזכור ששאול ויונתן נלחמים במציאות לא פשוטה בכלל. כמה שאול צריך להילחם בשביל לגבש את השבטים, את כל ספר שופטים, את כל השבטים הבודדים, כל אחד נלחם לעצמו, כמו שאנחנו מכירים בשירת דבורה. כל שבט מרגיש... אני לעצמי, אני לא חלק אם יש לי המלחמה, מה זה קשור אליי?
ושאול מחנך אותם, אין דבר כזה. מי שלא יבוא, כל יעשה לבקרו. אנחנו, מי שלא יבוא להגן על תושבי היבש גלעד, אני חותך לו את הבקר שלו, עושה אותו קציצות. אם זה מה שמדבר עליכם, הבקר שלכם מדבר עליכם, איש תחת גפנה ותחת עינתו, אתם תצטרכו להבין שאתם תשלמו מחיר בבקר או בצור. ואז כולם באים ונלחמים על יבש גלעד, ומסירים את החרפה של נחש ההמוני. הוא זה שמגבש לנו להביא אתם עם. אתם לא שבטים בודדים. אבל צריך לזכור שבדור של שאול יש עם, יש אולי גיבוש, אבל אין צבא עדיין. כל הקינה הזאת היא מתחילה ממשפט שכולם מדלגים אותו, אבל הוא משמעותי. לפני שהוא אומר הצבי ישראל, אומר דוד המלך, ויאמר ללמד בני יהודה קשת, הנה כתובה ספר הישר. חכמינו אמרו, קשת זה מלחמה שצריכה לימוד, כבר דיברנו על זה פעם. קשת זה לא, אתה לא יכול לבוא מהבית, להוציא חשקת ולראות, אין סיכוי בעולם שתפגע. חרב אולי כן, חנית אולי כן, קשת לא. קשת, אתה צריך לדעת איך לדרוך, איך למתוח, איך לכוון את האזימות, את הזווית, אחרת זה לא יפגע. זו מלחמה שצריכה ללימוד. אומר דוד המלך, צריך להקים לעם ישראל צבא מאומן, שיודע להילחם, ילמד אותו קודם, לא יבוא מהבית, איך שבא. ואני למדתי את זה מספר הישר, אומר דוד המלך, וגמרא אומרת מה זה ספר הישר, שלוש פירושים, אחד, האבות שנקראו ישרים, ספר בראשית, שיעקב מברך את יהודה, ידך בעורף אויביך, והוא אומר זה קשת. כשהוא בורח ואתה מרחוק מכוון אליו, אתה יורה בו. לידך בעורף אויביך. יש מי שאומר ספר הישר, זה ספר דברים, ששם מופיע פעמים רבות הציווי לעשות הישר והטוב. כי זה ישר. מה ישר? שהפלישתים יהרגו את היהודים. זה ישר. מה ישר בזה? איזה יושר יש בזה? שהם התעללו בנו? שהם התעללו בגופות של שאול, זה ישר? מה האופציה? איזה יושר יש באופציה? אני חייב לומר לכם שאחד הדברים ש הביאו את התובנה להבין את ההחלטה של דוד להקים צבא, כשקראתי ספר ששנים לא פתחתי אותו, מתוך מיאוס לא פתחתי אותו, ספר תולדות מלחמת היהודים ברומאים, שכתב אותו יוסף מתתיהו. מיאוס ממי שכתב אותו, בוגד, כתב את הספר. בוגד שהיה מפקד גוש חלב פה לידינו, והוא החליף צד במהלך המלחמה, ועבר להיות משרת קנוע של אספסיאנוס, אחר כך של טיטוס, בוגד. והוא מתאר את המלחמה מהזווית, מהעיניים של הרומאים. אתה קורא שם את דברי החנופה שלו לרומאים, אתה בא לך להקיא. אבל עם כל דברי החנופה הזאת, הוא מתאר איך פה בגליל לא נשאר עץ אחד בלי יהודי צלוב עליו. צליבה זה הרבה יותר מסובך מאשר להרוג בן אדם. לצלוב בן אדם זה מאמץ. זה להשקיע זמן ואנרגיות. מסמרים וכו'. אבל מה עושים את זה? בשביל להעמיד את האדם ביסורי תופת. לא שימות ברגע, למה? נעשה מזה תענוג. שיתפתל על העץ כמה ימים. שיבין מה זה להתעסק עם הרומאים. לא נשאר עץ אחד בגליל שלא נשאר עליו יהודי צלוב. אחר כך בירופלם לא נשארו עצים. זה הרומאים. איתם אתה מתעסק.
אז אפילו הורדוס יותר טוב מהם. אפילו הורדוס עם כל השטויות שלו, יותר טוב מהם. לכן הכתוב אומר רמב"ם, חזרה מלכות לישראל יותר מ-200 שנה, זה כל יום אותו. מה האופציה? הפלישתים? דאעש, מה האופציה? אסד עם הגז, עם הנשק הכימי שלו, מה האופציה? המחנות באושוויץ האופציה, מה האופציה? הפרעות בעיראק? יש שהרגו את רבי דוד אבוחצירא עם פגז לתותח, זה בסדר? זה האופציות? מה האופציות? גירוש ספרד אופציה, גירוש פורטוגל אופציה, מה האופציה בדיוק? איזו אופציה יש לנו? מה? אל-קאידה זו אופציה? שהתימנים חטפו ילדים ויסלמו אותם? זו אופציה? או שהרוסים חטפו ילדים לצבא הרוסי? זו אופציה? הישר זה להקים צבא ולקרוא לחתיכות כל מי שפוגע בנו. זה מה שישר. זה ספר הישר. זה מה שדוד המלך פותח ואומר. הלא היא כתובה על ספר הישר. ויום אני למד נרד להקשת עני כתובה על ספר הישר. לכן בסוף הוא אומר, איך נפלו גיבורים ויובדו כלי מלחמה? כלי מלחמה זה מפריע לך? הטנקים מפריע לך? הקשת מפריע לך? כשאתה מדבר באדם פרטי, באמת אין השוואה. אתה לא יכול להשוות. אבל כשאתה מדבר על כלל ישראל, כן אתה יכול להשוות. אם זה מה שמביא חילול השם או קידוש השם, זה חשוב. בדור ההוא, לצערנו, לא הבנו את המשמעות של הכלים. בעם ישראל לא היה חרבות ולא היה קשתות. מי שהיה צריך לתש קשת, היה צריך ללכת ללכת לפלישתים, שחדדו לו את המחרש, את המחרשה ואת סכין שהוא חותך בת הבשר. לא היה, כי הפלישתים לא הרשו, אבל אנחנו הרשנו להם לא להרשות. לא נלחמנו על זה. עכשיו יש פה עוד איזה פסוק שצריך הסבר, אבל אולי עכשיו זה יותר מובן. בנות ישראל אל שאול בחנה, המלבישכם שנים עדנים, המעלה עדי זהב על לבושכם. מה זה? מה זה הסיפור הזה? אתם מכירים את הגמרא? על רבי ישמעאל, נכון? יש גמרא על רבי ישמעאל מפורסמת. שפעם אחת היה אחד שדיברו איתו, שתקלה לבת אחותו, הסתכל עליה, לא בא לטוב בעין. אמר, לא בא לי. אמר, כן, כדאי, לא, כן, לא, כן, לא, התעצבן, נדר. אבל אמרו, הוא רווק, כי רווקה, זה סתם חבל, זה סתם ג'ננה יש לו בראש. אמרו לרבי ישמעאל, אמר רבי ישמעאל, קחו אותה לסטודיו C, תעשה לה זה. קחו אותה למאפרת, קחו אותה לזה, קחו אותה לתופרת, קחו אותה לחנות למותגים. קחו, תעשו כמו שצריך. אחרי שארגנו אותה כמו שצריך, עם בגדים, עם זה הכל, הביאו אותה בחורה, הושיבו אותה על כיסא, הכנסו אותה בחור, אמרו לו, מה אתה תחל פלונית? ההוא וואלה נפל מהכיסא? אמר, כן, בטח, מיד, כן, למה לא? אמרו לו, אבל נדרת. הלכו לרבי ישמעאל, אמר, לא צריך התרת נדרים. בחר רבי ישראל, אמר, בנות ישראל יפות הם אלה שעניות מנבלתם. ומה שעשה רבי ישמעאל, עשה גם שאול. ולכן אומר פה דוד, בנות ישראל אל שאול בחנה, שהוא היה מלבישם שנים עדנים, מעלה עדי זהב הלבושם. מה זה קשור? זה לכאורה דבר שאין לו רלוונטיות לקינה של שאול שמת. מלחמה אנחנו מדברים, נכון? מה אתה מדבר על החתולות עכשיו?
השאלה מופנית אל הקהל. קידוש השם? שאול דואג לקידוש השם. עם ישראל יפהו אל השעניות מנבלתו. תפקידי כמלך לחשוף את היופי של עם ישראל. ומי לנו מבין ביופי יותר משאול? שאול בן ביתה, בן בנה של רחל אמנו. הגמרא אומרת, יופיו של שאול. גמרות ידועות. בחור בטוב, אין טוב ממנו בכל ישראל. הוא אומר, היופי הזה לא שלי, זה היופי שלכם. רחל היא רחל אמנו. כל אחד פה יפה כמו רחל. אולי הוא לא יודע, אני אראה לו את זה. כי מהיופי הזה נבנים בתים. ומהיופי הזה מתחתנים. ולא יחסים בדיכאון ונשבעים לדרים שלא שייכים בכלל. ואני אחשוף את היופי הזה. והיופי הזה זה קידוש לא רק פרטי של פלוני שתחתן עם אלמונית, והם לא בודדים, הם מתחתנים. אלא כל חתונה, לכל הרווקים, הקשיבו. כל חתונה זה משמח ציון בבניה. וכל חתונה זה שהכל ברא לכבודו. ושאול המלך דואג לכבוד הקדוש ברוך הוא. ורבי ישמעאל בעקבותיו דואג לכבוד הקדוש ברוך הוא. דרך כבוד בנות ישראל. זה תפקידו של מלך. לחשוף את היופי של רחל בכל אחד ואחת מישראל. לחשוף את היופי של יוסף בכל אחד ואחת מישראל. של בנימין. לחשוף את היופי האלוקי שנמצא בכולה בתוכנו. אם צריך את שנים מדענים. זה מה שיהיה, מה נעשה? וזה חלק מאותו קידוש השם כולל שאנחנו מדברים עליו. ואותם חיילים שאנחנו מדברים עליהם שנפלו, נפלו על קידוש השם. מה אתה אומר, הרב יאל? מה, איך הוא עשה את זה? איך שאול עשה את זה? לא, לא יודע. הרב אמר, צבא, שאול עדיין לא היה, למד אם היה קשר. קידוש השם שכלל ישראל דאג, כל השבטים שיהיו ביחד, נכון? וקידוש השם. נלחם למרות שהוא ידע שהוא ישלם את המחיר. קידוש השם. איך הוא עשה את הפרט האחרון של... שכן. שכן. איך הוא עשה את זה בפועל? לא יודע. אולי כאילו, העלה את הרמה הכלכלית של ה... בגלל שהוא עשה את כולם ביחד, אז גם השתפר המצב הכלכלי. עשה מלחמות, ניצח. שלל, הציל את עם ישראל מהגביזה של הפלישתים, אז נהייתה יותר רווחה כלכלית, וזה אחד מהדברים החשובים שדוד מציין עליו. הרב יאל אומר, זה לא כמו הסיפור של רבי ישמעאל, שבאופן פרטי לקח את פלונית וטיפל באופן פרטי, ו... תיקן את הקלקול שהיה שם והבלבול שהיה שם. לא, שאול ודאי לא לקח בנות ולמישהו. שאול ודאי לא פתח סטודיו בכל עיר ועיר. אלא באופן כללי, שאול לקח את כנסת ישראל, ולביש אותה לבשי בגדי תפארתי חמי. מה תשתוך אחי ומה תאמי? הרחובות נראו חובות. הרחובות נראו כמו שצריך, היה פנסים, היה שלטים, לא היו אבנים... ניקו שם, ניקשו את, את, את האבנים, כמו רבאמי ורבאסי, כן? הוא דאג שכנסת ישראל תראה יפה. מה תשתוך אחי ומה תאמי? אסירי בגדי אלמנותך. את מה שרבי ישמעאל עשה לפלונית,
אחת זאת עושה שאול לכלל ישראל. וזה חוזר לצביון של ישראל, לצבי ישראל. זה הבחינה הגבוהה של שופטנו ככל הגויים. זה הבחינה המתוקנת של זה. זאת אומרת ש... שבאמת יהיה מלך ידאג לעניינים. כן. וכשיודעים לקרוא לזה בסופו של דבר בשם השם, כמו שדוד עכשיו עושה ואומר שזה דבר גדול, דבר קדוש לכלל ישראל. כן. תיקון חשוב. והפסוק האחרון הוא הפסוק שהכי מאפיין, מאפיין את, את המציאות של הלוחמים. צר לי עליך, אחי יונתן, נעמת לי מאוד, נפלאתה אהבתך לי מאהבת נשים. אומר דוד המלך, יונתן, יונתן, כשעם ישראל במלחמה, הם אחים, הם אוהבים, הם עושרים נפש, כל אחד מוכן לתת את נפשו למען החברו. כל אחד יש לו אהבה הכי גדולה שיכולה להיות בעולם, זה בין אלה שנלחמים ומוסרים נפש. הם לא מכירים אחד את השני, הם לא יודעים מי זה, לפעמים מצוותים אותם, ציוות קרב ברגע האחרון. אבל הם פשוט מוסרים נפש אחד למען השני. והדבר הזה הוא דבר פלא. נפלאה אהבתך לי. צריך להדגיש עוד, אצל דוד ויונתן זה עוד יותר פלא. כי הרי שאול אומר לנתן, מה אתה אוהב את דוד? הרי הוא יורש אותך. יונתן הוא מוכשר שבמוכשרים. זה לא סוד, אנחנו יודעים איך הוא לבד עם נערו מכה את כל... נחמש שמה, את כל הפלישתים הם נחמש. אתה רואה בו מלכות, גבורה, עוצמה, פיקחות, שכל, יונתן. אומר לו, שאול יונתן, אני לא מבין אותך, אתה הולך עם האויב שלך, דוד? הרי הוא הולך לרשת אותך. מלבד העובדה שזה שני שבטים שהם... צרים זה לזה, כמו שידוע לנו מהמשך, שנפרדו מלכות יהודה ומלכות ישראל, ירובעם בן נבט, שהוא סבל בית יוסף, מול דוד, מה אתה הולך איתו? ומה יונתן אומר? אני הולך איתו? אני הולך איתו כי השם בחר בו, השם משך אותו. הוא מוותר על המלכות, יונתן. הוא מוותר על המלכות שלו, בשביל שהוא יודע שזה מה שטוב לכלל ישראל. ויש לו ביטול של כל מה ששייך לו, לא מבטל על ימי עבודה ועל ימי מחלה. מבטל המלכות, מבטל המלכות. זה דבר שאין לו אח ורע. ודוד אחר כך הולך ומביא הנכד שלו, שיוכל לשולחנו. הוא באותה השעה שאמר דוד לשבושת, אתה וציבה, תחלקו את השדה, יצאה בת קול ואמרה, ירובעם ורחבעם יחלקו את הממלכה. דוד מבין שהחיבור הזה שבינו לבין בית שאול, הוא קריטי למלכות בית דוד, הוא קריטי לקיום העם ישראל. אז עם כל הבעיה ועם כל הוויכוח ועם כל העובדה שהוא, הצאצא הזה של בית שאול חתר להקים מלכות מולו, הוא מביא אותו לשולחנו. והוא נותן לו להיות בן בית שלו. לא מה פה, השולחנו יש? השולחנו כפשוטו. אתה פה. ובמרד אבשלום, באים להציס, להמריד, ובא עבד, ציווה, ומנסה לסכסך, ומצליח לסכסך. ואחרי שדוד חוזר, בא דוד ואומר, רגע, למה לא באת איתי? זאת אומרת, אתה אמרת לי, אל תבוא. בקיצור, דוד נשאר בספק. הוא אומר, אתה יודע מה? חצי אתה, חצי ציבה. העבד הצליח קצת לטוע, הלשון הרע שלו נכנס קצת בליבו של דוד. ודוד אמר, אתה יודע מה? לא אדון אותך כמורד המלכות, אבל גם כן,
לא תקבל את כל הרכוש שלך חזרה, תקבל רק חצי. יצאה בת קול ואמרה, נחלקה מלכות בדוד. בשעה שהחיבור הזה שבין עץ יהודה לבין עץ יוסף קצת מתפורר בלב של דוד, באותה שעה מתפוררת המלוכה. זה הניצן של הפירוד. הוא אומר להבין שהיסוד של הניצחון זה החיבור הזה שבין מלכות בית דוד לבין מלכות בית שאול. ולכן הוא אומר לו, צר לי עליך אחי. הוא בוכה. דוד בוכה. הוא אומר, האהבה שהייתה בינינו יותר גדולה מאהבת איש לאשתו. שזו האהבה הכי גדולה שיכולה להיות. והיו לבשר אחד. אז הוא אומר, פה הקשר בין והיו לאחד בידיך. כמו שיחזקאל אומר, בתחילה אומר אחדים, אחר כך אומר אחד. זה הסיפור של הקינה. נגענו ככה ממש בסוג של רפרוף מלמעלה, אבל זה הכל מתחבר למה שהזכיר מקודם הרב אייל, שלמעשה במלחמות האלה זה הכל עניין של קידוש השם. צביונם של ישראל זה הגילוי, שם השם נקרא עליהם, וזה צביונו של התגלות הקדוש ברוך הוא בעולם. והציון הזה מתגלה כשהם מצליחים להתגבר מעל כל המחלוקות, ומעל כל השוני, ומעל כל התפקידים השונים, ומצליחים להיות מחוברים. כשזה קיים, זה קידוש השם. כשזה איננו, זה פשוט חילול השם. אנחנו נמצאים בדור שברוך השם, ברוך השם, ברוך השם, אלף פעמים, אנחנו מתגברים על זה. אני זוכר שפעם הסביר לי את זה בן דוד שלי, שלומי, הרב שלמה בן אליהו. הוא פעם אמר לי את זה, זה פלא גדול. הוא אומר, אתה קורא עיתונים, על מה אתה קורא? מחלקות, ויכוחים, זה, הפגנות, זה. אנחנו בכלל לא מבינים איפה היינו לפני 100 שנה, ואיפה היינו לפני 2,000 שנה, ואיפה היינו לפני 3,000 שנה. מה שאנחנו חיים היום זה גן עדן פלוס פלוס. למה? כי אם אתה מדבר על לפני 100 שנה, מי, תימנים התחתנו עם אשכנזים? בחיים לא. עיראקים ומרוקאים לא התחתנו. טוניסאים ומרוקאים בטח לא התחתנו. על מה אתה מדבר בכלל? מי אכל? אחד זה לא יכול לזה. מה, אני אוכל אצלך? כאשר, ספק אם אתה בכלל יהודי. זה מה שהיינו, בושה וחרפה, אבל זה שם היינו. אבל זה לא בושה שלנו, זה הבושה של הגלות. ולפני כן איפה היינו? מה לי ולא בכלל? תראה איך הוא נראה. ערב רב. ככה היינו, מה לעשות? זה לא שזה היה, אצל חכמים הייתה סולידריות, אבל היו מחלוקות. שלא לדבר על מחלוקות החסידים והמתנגדים, שם ירחם. אתה לא מבין איפה זה בא לך בכלל? איך זה יכול להיות דבר כזה? לא מבין. ואנחנו עכשיו פצועים פה בארץ, דתיים וחילונים, ונלחמים יחד, ומוסרים נפש אחד עם אנשים, איך יכול להיות דבר כזה בכלל? ולפני כן מה היה? שנאת חינם של בית שני. זה מה שהיה לפני כן. ולפני כן מה היה? מלכות מפוצלת, יהודה וישראל. נלחמים אחד בשני, מיליון הרוגים. ולא רק זה, גם משחיתים את הפנים שלא יתירו את העגונות. שם היינו. שם היינו בר מינן, והכל מתחיל מקלט לבן שבריבל שם את כל השלום בבית בין רחל ללאה. יותר גורו מפרו. ואנחנו עכשיו מתגברים על הבלבול של לבן. ועל הפירוד שהיה בבית ראשון. ועשייה חילם שהייתה בבית שני. ועל הפיזור שהיה במשך כל הגלות. וכנבואת יחזקאל, אנחנו היום כל העצמות מתלכדות.
ולקרם, זה לא, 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 לא בקלות. ויש גידים, ויש בשר, ויש אור, ויש רוח, וקמים על רגלנו. וכוח האחדות היום הוא פי אלף, הוא פי אלפי אלפים ממה שמכוח הפירוט שהיה בעבר. אם מתבוננים, זה הכי פשוט שבעולם. וזה היום הזה, זה היום שמגלה את האחדות שבתוכנו. שבתוך טנק אחד יכול להיות שאתה ימני ושמאלני ודתי וחילוני, וזה לא בכלל לא משנה. ועם כל הוויכוחים שיש לנו עם הרמטכ"ל הזה ועם הרמטכ"ל ההוא ועם הפקודה, כל הפקודה של השירות המשותף, ויש לנו ויכוח. אנחנו לא טומנים ידנו בצלחת. בסוף צריך להדגיש את הנקודה. אנחנו עם אחד, כאיש אחד, בלב אחד. ומעבר לכל המחלקות. יש לנו פה עניין לא להדגיש את הצד הזה או את הצד ההוא, את הצד של הקדוש ברוך הוא. את הקידוש השם שבדבר. וזה היום הזה. ולכן, אין, אמרו חכמינו, כל הנופלים, אין כל בריאה יכולה לעמוד למחיצתם. כי זה באמת ככה. כי מה שאדם פרטי עושה, זה מעלה אחת, מה שאנשים אלה שמסור נפש עשו, זה מעלה עצומה. אני אסיים בסיפור קטן, שהוא קצת מעצבן, אבל הוא נכון. כמה הרוגים יש לישראל? 23 אלף, נכון? משהו כזה. שזה כל המלחמות, כולל כל מתשח, כולל כל הרוגי המלכות, כולל כל הפיגועים, כולל הכל. פעם שמעתי מישהו שאומר, רק לשם פרופורציה, באושוויץ, ביום אחד, השמידו הגרמנים 30 אלף יהודים. יום אחד. וזה פעל כמה שנים. אנחנו בוכים. על כל אחד בינינו זה עולם מלא ובצדק. אבל אז 30 אלף נהרגו ביום אחד ויחידו לשם מסוף עולם ועד סופו. אף אחד לא היה אכפת לו מאיתנו. והיום אנחנו משלמים מחיר. והמחיר הוא מחיר יקר. אבל קצת פרופורציה במחיר להבין שהמחיר הזה הוא מחיר של 23 אלף אנשים שקידוש השם מול 30 אלף ערבים יהודים שנהרגו בשואה וזה יצר חילול השם שאין כדוגמתו. שכולם ביזו את ישראל וביזו את שמו של הקדוש ברוך הוא. והיום זה ההפך. אז כל אחד שנהרג נהרג הקדוש השם. יהי רצון שהקדוש ברוך הוא יאמר די לצרותינו, ויגידנו לגאולה שלמה במהרה, אמן ואמן.